ערב טוב. אני רוצה בפתח דבריי להודות מפה לראש הממשלה ה-13 של מדינת ישראל, נפתלי בנט, על ההגינות, על החברות, על כך שהובלת את הממשלה בשנה האחרונה להישגים כלכליים וביטחוניים שלא נראו פה שנים. ותודה מיוחדת על העובדה שאזרחי ישראל רואים השבוע העברת תפקיד מסודרת בין אנשים שמקיימים הסכמים ומאמינים זה לזה. מדינת ישראל גדולה יותר מכל אחד מאיתנו, חשובה יותר מכל אחד מאיתנו. היא הייתה כאן לפנינו, היא תהיה כאן הרבה אחרינו, היא לא שייכת רק לנו. היא שייכת גם לאלה שחלמו עליה אלפי שנים בגולה, וגם לאלה שעדיין לא נולדו, לדורות הבאים. בשבילם ובשבילנו, אנחנו צריכים לבחור בטוב משותף, במה שמחבר אותנו. תמיד יהיו מחלוקות. השאלה היא איך אנחנו מנהלים אותן, ואיך נוודא שהן לא מנהלות אותנו. מחלוקת היא לא בהכרח דבר רע. כל עוד היא לא פוגעת ביציבות השלטונית ובחוסן הפנימי שלנו. כל עוד אנחנו זוכרים שיש לכולנו אותה מטרה. ישראל יהודית, דמוקרטית, ליברלית, גדולה, חזקה, מתקדמת ומשגשגת. האמת הישראלית העמוקה היא שברוב הנושאים החשובים אנחנו מאמינים באותם הדברים. אנחנו מאמינים שישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי. הקמתה לא מתחילה ב-1948, אלא ביום בו יהושע בן נון חצה את הירדן וחיבר לנצח בין עם ישראל לארצו, בין הלאום היהודי למולדת הישראלית. אנחנו מאמינים שישראל צריכה להיות דמוקרטיה ליברלית שבה לכל אזרח שמורה הזכות להחליף את השלטון ולקבוע את מסלול חייו. איש אינו יכול לשלול ממנו את זכויות היסוד שלו, את כבודו, את חירותו, את חופש העיסוק שלו, את זכותו לביטחון אישי. אנחנו מאמינים שעלינו לשמור תמיד על עוצמתנו הצבאית. בלי זה אין ביטחון. אני בנו של ניצול שואה, ילד יהודי בן 13 שרצו להרוג אותו ולא היה מי שיגן עליו. אנחנו נגן על עצמנו, בכוחות עצמנו. נוודא שתמיד יהיה לנו את צבא הגנה לישראל, צבא שעוצמתו אינה מוטלת בספק, ואויבינו יראים מפניו. בלילה אחד, בחורף 1944, בגטו בודפסט, סבתא שלי קראה לילד ההוא, אבא שלי. היא אמרה לו, ילד שלי, אתה לא יודע את זה, אבל היום זו הבר מצווה שלך. אני לא יכולה לאפות עוגה, אבא שלך כבר לא יחזור, סבא נספה במחנה הריכוז מאוטהאוזן. אבל יש דבר אחד שאני יכולה לעשות. והיא הוציאה בקבוקון קטן של בוסם, שנל 5, שהיה הבוסם של גברות אלגנטיות לפני המלחמה. לעולם לא נדע איך היא שמרה אותו כל הזמן הזה. ואז היא שברה אותו על הרצפה, והיא אמרה, לפחות לא יהיה מסריח בבר מצווה של הבן שלי. אנחנו מאמינים שישראל היא מדינה יהודית. אופייה יהודי, זהותה יהודית. גם יחסה לאזרחיה הלא יהודים הוא יחס יהודי. ספר ויקרא אומר, כאזרח מכם יהיה לכם, הגר הגר איתכם, ואהבת לו כמוך. אנחנו מאמינים שכל עוד צורכי הביטחון נשמרים, ישראל היא מדינה שוחרת שלום. ישראל מושיטה ידה לכל עמי המזרח התיכון, כולל הפלסטינים, ואומרת, הגיע הזמן שתכירו בכך שלעולם לא נזוז מפה, אז בואו נלמד לחיות יחד. אנחנו מאמינים שיש ברכה גדולה בהסכמי אברהם, ברכה גדולה בתנופה הביטחונית והכלכלית שנוצרה בפסגת הנגב עם האמירויות ובחריין, מצרים ומרוקו, ותהיה ברכה גדולה בהסכמים שעוד יבואו. עם ישראל לא לבדד ישכון. תפקידנו להמשיך ולחזק את מעמדנו בעולם, את יחסינו עם ידידתנו הגדולה ארצות הברית, לרתום את הקהילה הבינלאומית למאבק באנטישמיות ובדה-לגיטימציה של ישראל. אנחנו מאמינים שתפקיד השלטון לשמור על החוק, ותפקיד החוק לשמור על השלטון. החוק הוא מה שמגן עלינו מפני שחיתות ואלימות. בית המשפט הוא מי שמגן על החלש מפני החזק. החוק הוא הבסיס לחיינו המשותפים. אנחנו מאמינים שהכלכלה הישראלית צריכה להיות מבוססת על עקרונות השוק החופשי, על היצירתיות והדינמיות של הטכנולוגיה הישראלית. אבל תפקידנו
לשמור על אלו שאין להם. לתת לכל ילד, בכל מקום, הזדמנות הוגנת. אנחנו מאמינים שהאיום האיראני הוא האיום הראשון במעלה על ישראל. נעשה כל מה שדרוש, כדי למנוע מאיראן להגיע ליכולת גרעינית או לבסס את עצמה על גבולותינו. אני עומד לפניכם ברגע הזה ואומר מכאן לכל מבקשי רעתנו. מעזה ועד טהרן, מחופי לבנון ועד סוריה. אל תנסו אותנו. ישראל תדע להשתמש בכוחה למול כל איום ומול כל אויב. אנחנו מאמינים ומתפללים יחד לשלומם של החיילים והשוטרים שלנו, באוויר, בים וביבשה, ייתן השם את אויבינו הקמים עלינו, ניגפים לפניהם. אנחנו לא נשקוט ולא ננוח עד שיוחזרו בנינו, הדור גולדין ואורון שאול זכרם לברכה, אברה מנגיסטו והישאם א-סייד. אנחנו מאמינים בעוד דבר, שמותר לנו לא להסכים. חופש הביטוי הוא עיקרון יסוד. חופש העיתונות הוא המרכיב שבלעדיו לא תיתכן דמוקרטיה. מוטל עלינו להקדיש מאמץ לגילוי העובדות והבנת האמת. השאלה הישראלית הגדולה היא למה דווקא בתקופה שבה יש בינינו הסכמה לאומית רחבה בכל הנושאים החשובים, רמות השנאה והחרדה בתוך החברה הישראלית כל כך גדולות? למה הפילוג מאיים יותר מאי פעם? התשובה היא הפוליטיקה. בישראל הקיצוניות היום לא באה מהרחובות לפוליטיקה, אלא להפך. היא גולשת כמו לבה מהפוליטיקה לרחובות. המרחב הפוליטי הפך לקיצוני יותר ויותר, אלים ומרושע יותר ויותר. והוא גורר אחריו את החברה הישראלית. את זה עלינו לעצור, זה האתגר שלנו. מדינת ישראל, הישראלים, הם טובים יותר. יש פה שכל ודמיון וכוחות שאין בשום מקום אחר. הכלכלה הישראלית היא מוקד של עלייה לרגל מכל העולם. דווקא בתקופה של משבר גלובלי, הפוטנציאל שלנו גדל. אנחנו יודעים להשתנות, אנחנו יודעים להשתפר. אנחנו רק צריכים לעשות את זה יחד. במשרד שלי בכנסת תלויות שתי תמונות, זו לצד זו. דוד בן גוריון ומנחם בגין. שני יריבים פוליטיים מרים, אבל גם שני ראשי הממשלה החשובים ביותר שהיו לנו. הם תמיד רבו, אבל הם גם תמיד זכרו שיש להם אותה מטרה. בניית עוצמתה ודמותה המוסרית של מדינת ישראל. המטרה הזו גדולה יותר מכל מה שמפריד בינינו. המבחן שלנו הוא לא אם ניצחנו בוויכוח, אלא אם השכלנו ומצאנו דרך לעבוד יחד עם אלה שלא מסכימים איתנו. את הנאום הזה שומעים עכשיו לא מעט אנשים שלא הצביעו בעד הממשלה, שלא תומכים בה ולא יתמכו בה. אני מודה לכם על כך שאתם מוכנים להקשיב. אני מבקש לעבוד יחד איתכם למען המדינה שלנו. אני מחויב לשרת גם אתכם. אני מאמץ את דבריו של קודמי בתפקיד ומבקש לחזור עליהם. אנשים אחים אנחנו. האתגרים שעומדים בפנינו הם כבירים. המאבק באיראן, הטרור מבית, משבר החינוך הישראלי, יוקר המחיה, חיזוק הביטחון האישי. כשהאתגרים כל כך גדולים, אסור לנו לחלות את כוחנו במריבות. כדי ליצור פה טוב משותף, אנחנו זקוקים אחד לשני. ילדינו מסתכלים עלינו. מה אנחנו רוצים שהם יראו? אנחנו רוצים שהילדים שלנו יראו שעשינו הכל כדי לבנות יחד ישראל יהודית ודמוקרטית חזקה ומתקדמת, נדיבה וטובה. רק ביחד ננצח. תודה רבה.